ואני גם שמה את עצמי כרגיל בגדול יותר, אבל כיף לראות אתכם כמה שניות. ושלום לכולם. מקווה שאתם נהנים מהתרגול שלנו, שעושה טוב בלב. זוכרים, כל החמשת האלמנטים שלנו כוללים את הלב, זה אחד מהאלמנטים, ואת הריאות שלנו, שזה גם כן רגש של עצב וצער, ואנחנו עכשיו סובלים הרבה מזה, ויש לנו את הכליות שלנו ששם יש את הפחד, והרבה מאיתנו פוחדים. אז יש לנו גם כעס, כמובן, זה בכבד, אנחנו כועסים על מה שקורה בעולם הזה. אז כל הרגשות האלה, זה גם כן הצ'י שלנו, הוא זה שמוביל את הרגשות. אז אנחנו עושים צ'יקונג, זה ממש עוזר גם לגוף, גם לרגשות, גם לנפש. אז זה ממש ממש טוב. אז תודה שהגעתם. אוי אוי אוי. ואנחנו, כרגיל אני מתחילה במסאז' בידיים, שזה סוף המרידיאנים. של הלב, מרידיאן הלב מתחיל כאן ונגמר כאן בזרת וגם בצד השני, ועובר כאן על היינג. היינג זה הצד הנקבי של הזרוע שלנו, שזה הצ'י. הצ'י הנקבי זה כל האיברים הפנימיים, והצ'י הזכרי זה בצד השני, זה הצ'י המגן, שהוא מגן על האיברים הפנימיים, כמו האור שלנו, השיער שלנו והעצמות שלנו. הריאות שלנו גם כן עוברות כאן על היין ומגיעות עד האגודל, זה המרידיאנים שלהם. מעטפת הלב, גם כן המרידיאן שלה מגיע עד האמה, שני הצדדים. והמעיים שלנו, המעי הדק מגיע לקמיצה, והמעי הגס אל האצבע. לכן טוב מאוד לעשות מסאז' על כל האצבע, מלמעלה עד למטה. וכשמגיעים לסוף, תזרקו החוצה כל מה שלא נחוץ בתוככם. כן, אתם יודעים, יש לנו הרבה מחשבות לא טובות, דאגות, הרבה רגשות לא טובים. תנסו לזרוק הכל החוצה. אם האדמה תיקח את הכל בתור קומפוסט, ותגדל לנו מזה פרחים. כן, תתרכזו בדברים הטובים, אני מאוד מקווה. כן, להיות לנו, המחשה קצת ככה. לתפוח, זה טוב לכל היעד שלנו, לכל חמשת האיברים שעשינו. גם בצורה כזאת עושים להם מסאז' וככה, וגם בצורה כזאת. אתם יודעים שאנחנו עושים את זה לפעמים. וגם בצורה כזאת, פה אנחנו רק עושים על הזרת, שזה סוף המרידיאן של הלב, ופה זה הנפש שלנו. אז גם הנפש וגם הלב, זה טוב לעשות את זה. טוב חבר'ה, בואו נעשה סיבובי כתפיים, אני כבר מורידה, תמיד נהיה לי חם ברגע שאני מדברת איתכם. סובבו את הכתפיים אחורה וקדימה, אפשר לעשות כל כתף לחוד קודם, ובזמן שאתם עושים כל כתף לחוד, אפשר גם כן ללטף את הברך בכל צד. כן, הגרכיים שלנו תומכות לנו כל היום, מגיע להם גם כן משהו טוב כזה. ועם שני שעושים את שתי הכתפיים, אז השכמות שלנו מתנשקות מאחורה, וזה גם טוב לשכמות שלנו. כיוון שני, אוי, עדיין נהיה לי חם עוד יותר, לא מספיק שורדתי שקט אחד, יש לי עוד קבוצה להוריד. לאט לאט אני אתפשט לגמרי. טוב. אצלנו קריר פה, לכן יש כל כך הרבה שכבות, כן? לא זוכרת כמה מעלות יש, אבל פחות מ-10, משהו כזה. ירד לנו גם שלג, שעזבנו, משום שעזבנו ביום שישי, עזבנו, נסענו לבקר את הבנות שלנו, את הבת שלנו בנורת קרוליינה, יש לנו שם נכדים, ירד פה שלג, ממש שלג, לא האמנתי. אנחנו, אתם יודעים שתמיד אני אוהבת לתת את הברכיים,
וכמו שיש לנו את היינג ואת היאנג בזרוע, יש לנו יינג פה בברכיים ויאנג בצד השני. וגם פה זה טוב לחבק אותנו, אפשר לעשות סיבובים בכל הצדדים, בצד הזה. וגם פה עוברים המרידיאנים של הכבד, עוברים פה ביינג, המרידיאנים של כיס המרה עוברים כאן ביאנג. והמרידיאנים של הגב התחתון, אתם זוכרים שלכולנו כואבים לפעמים, כואבים לפעמים בגב התחתון, אז זה טוב לעשות כאן מסאז' מתחת לברך, תמיד טוב, כן? זה עוזר שלא יכאב. וגם המרידיאנים האלה מגיעים אל הכסול, אז אפשר גם פה לעשות קצת עם האצבע והגודל, ונעבור לרגל השנייה ונעשה שוב פה מתחת לברך, מסאז' טוב. וגם בפסול. כן. ואתם יודעים שיש גם בכל ברך יש כאן שתי עיניים. זה לא שייך לגב התחתון, אבל נחמד להגיד לעיניים שלנו שלום. יופי להם. בואו נעשה עכשיו סיבובי ראש, ואת תשכחו להזכיר לי גם לעשות מדיטציה, אתם יודעים, אני שוכחת, ויפה שאתם מזכירות לי. אז נעביר את היד כאן, נעזור לראש שלנו להתכופף לעבר הכתף, כמה שאפשר. צד שני. דברים קטנים קטנים, שלא יכאב לכם. מקשה אפשר לעשות רק חצי סיבוב ככה, מצד לצד, לאט לאט, לא מהר מהר. כמו חיוך כזה, זה יפה. זאת אומרת, אם אנחנו עושים את כל הסיבוב, אז יופי, סיבובים קטנים, קטנים, אפשר לעשות גם יותר קטנים, כדי שלא לך. יופי לנו. ועכשיו נעשה גם את צוואר הגוף, לכן אנחנו מכינים את הצוואר שלנו טוב טוב, אבל בואו נעשה קודם את המדיטציה שלנו, ואחר כך נעבור לזה. אוקיי, מדיטציה זה דבר נורא חשוב, במיוחד הזמנים שלנו עכשיו. זה מרגיע אותנו, זה עושה לנו טוב. תארו לכם שכל בלילה, למרות שאני כאילו המורה שלכם, לא הצלחתי לישון כל הלילה. טוב, היינו צריכים לקום ב-4 בבוקר, אז אולי בגלל שידעתי שאני צריכה לקום כל כך מוקדם, היה לי קשה, למרות שעשיתי, אתם זוכרים שלימדתי אתכם לעשות כאן סיבובים, יש כאן 31 סיבובים משני הכיוונים וגם פה, אז עשיתי את זה, אני עכשיו באחד בלילה או בשתיים בלילה, אולי זה עזר לי להירדם טיפון, לא יודעת, אבל קורה גם, איך אומרים לסנדלר, שהילדים של הסנדלר הולכים יחפים, זה קורה לנו שאנחנו שפחים לעשות את כל התרגילים שצריך לעשות. כן. אז מדיטציה זה דבר נהדר, חבר'ה. אז תנסו לעשות את זה בעצמכם, או להקשיב, יש המון המון בגוגל, אתם יכולים למצוא, תעשו חיפוש, מדיטציה, יש המון המון דברים, יותר ארוכים ממה שאני עושה, אני עושה את זה נורא קצר, ואתם שעושים את זה לעצמכם, צריכים לפחות הזמן שטוב לכם, אז בואו נחמים את הידיים, ולפני שנעצום את העיניים, נסתכל ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, למעלה באלכסון, הצד השני באלכסון, ולמעלה ולמטה באלכסון. עכשיו תעפפו בכפיים שלכם, נעצום עיניים בשקט בשקט ונהנה ממדיטציה קצרה וטובה. אפילו מכסות את העיניים, או אפילו לא חייבים לכסות. שימו עמוק. תרגיש טוב. זה כיף, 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 כיף להיות עם עצמנו. תמיד שאיפה דרך האף. אני אוהבת נשיפה דרך הפה, אבל אפשר לעשות איך שרוצים, דרך האף ודרך הפה. אני יודעת שאנחנו כאן בקבוצה חמודה ונעימה, זה כיף להיות עם החברות, עם החברים שלנו. ואני תמיד אומרת, חבר'ה, חברות זה ממש דבר חשוב, תתמידו. עם חבר, חשוב שיהיו לכם חברים. מה שאנחנו עכשיו מתמקדים זה לאהוב את עצמנו.
שאנחנו אוהבים את עצמנו, ואהבת לרעך כמוך, אז אנחנו אוהבים את החברים שלנו. אוהבים את עצמנו, אפשר לאהוב את החברים שלנו. ואז יהיו לנו יותר חברים, נראה אהבה לאחרים גם כן. ונקבל אהבה, וזה דבר נהדר. ממש ממש טוב. אז תחשבו איזה דברים טובים יש לכם, כן. ומה אתם טובים. אבל כל הדברים שאתם טובים בהם, אתם עוזרים לאחרים. אתם יודעים לצייר, לבשל, לשיר, לכתוב מוזיקה, לא משנה מה שאתם עושים. תתמקדו בכל הדברים שלכם ותאהבו אותם ותגידו איזה יופי. אני אישה נהדרת, אני גבר נהדר. יופי לנו. ועכשיו נפתח את העיניים ונרגיש את האהבה שיש לנו לעצמנו. חבקו את עצמכם, זה כיף שיש לנו אהבה לעצמנו. ועכשיו אפשר לאהוב את הרעים שלנו יותר, ואהבת לרעך כמוך. כמו שאתם אוהבים את עצמכם, תאהבו את הרעים שלכם. ונמשיך לעשות מסאז' בפנים שלנו, בצבא, בעורף, בגב העליון. תצפתו לכם בגב העליון, תפתחו עליו. פה בלסת יש לנו 100 נקודות דיקור, זה גם טוב לטפוח כאן. מתחת לשפה התחתונה ומעל השפה העליונה אלה מרידיאנים שעוברים למוח, אז באמת טוב. מרידיאנים עוברים גם בצדדים של הפה, צדדים של האף, צדדים של העיניים. אבל הכי חשוב כאן זה העין השלישית, שזה האינטואיציה שלנו והדמיון שלנו. אז טוב לעשות כאן מסאז' וגם לעבור על הגבות ומאחורי האוזניים. שלחתי לכם, ראיתם מה ששלחנו לנו בקבוצה אתמול? את הציור של האוזניים, וכל מקום באוזניים כתוב לכם מה זה. הראש, הבטן, כל מיני דברים. אז אתם יכולים ממש לעשות מסאז' טוב, כי אתם יודעים שאתם עושים את זה בכל הגוף, זה ממש נהדר. אז לכן נפתח לכם גם מזמן לראות את זה, ואני מקווה שאתם מקדים בזה גם כן. פה אנחנו רק שוב מושכים אתם באוזניים התחתונים וזורקים שוב מחוצה כל מה שלא נחוץ בינינו. חשבות הלא טובות, רגשות לטובים, נתרוק ונתמקד. נעבור לבחווה, הבחווה זה הקודקוד שלנו. גם פה יש לנו 100 נקודות ביקור. חשוב מאוד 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 לפתוח עליהם. ואומרים שאפשר לקבל הרבה מחלות מכאן. ואחרי שפותחים אליהם, אנחנו מבטלים את המחלות, וזה דבר נהדר. כן, זה מסאז' על כל הראש. נהדר. נפתח ידיים. ככה. וככה. גם ככה קדימה ולמעלה, אוי נראה למעלה הצדה, מותחים טוב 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 לצד הזה, נדר מתחה למעלה והחפייה. החפייה זה דבר נהדר, ממש מוציא את כל המתח. נתרים את הכתפיים שאתם ככה ותרפו. אני לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, ומחפה. פייה נהדה, נכון? לא רוצה, לא רוצה. ועכשיו נרים את האגן שלנו מצד לצד. נשלח יד צידה ונפה. נשלח את המרידיאן של הלב שלנו ונפה. מרידיאן של הריאות ונפה. מרידיאן של מעטפת הלב ונפה. מריזיאן של המחאים מסתבט עם פנימה מסתובבים כאלה. תמיד עושים את הפרגילים האלה, זה יופי לנו. ועכשיו נעבור לכפות הרגליים ונעמוד. תגידו לי אם אני שכחתי משהו, לפעמים אני שוכחת משהו, אז תגידו לי ואני יכול לחזור לעשות את זה.
לכן זה טוב שאתם פה איתי, וטוב שאנחנו עוברים על אותה שגרה, שעוברים על אותה שגרה, אז לא שוכחים בדרך כלל. אז אני שמה את כף הרגל על הברך, עודפת ככה את הברך השנייה כאן למטה, מרגישה את המתח כאן, המתיחה כאן, בירך שלי, אני מאוד אוהבת את זה. אפשר להרים כף הרגל הארץ. נות עם יד אחת, עם יד השנייה, מהגוף של יד השנייה, עצו למעלה למטה, עשו מסאז' לכל הגוף שלכם, נכון? כף הרגל זה כל הגוף, אם אתם רוצים אני יכולה לשלוח לכם גם את המפה של כף הרגל, אני רוצה לשלוח לי כבר כמה פעמים, אבל אם אין לכם את זה אני יכולה לשלוח שוב. פה זה הראש, הצוואר, הריאות, הבטן, הישבן, פה זה עמוד השדרה, האגן שלנו. אתם יודעים שהאגן שלנו זה המוח שלנו, וטוב לעשות מסאז' במוח שלנו, כדי שהזיכרון שלנו ישתפר. ופה בשתי הבעונות הגדולות, פה זה נגד צורבת שלא יכאב לנו, כן. ואפשר גם לרדת מהצד השני, עד אין הריחוץ גם פה. אתם יודעים שגם נגד צורבת, אפשר לעשות את זה כאן, בין הבוין, בין האגודל, לאצבע, ממש כל הדבר הזה כאן ממש טוב, צורבת. ונעבור לרגל השנייה, נעשה אותו דבר. ופנינה פה איתנו היום, והיא מזכירה לי, שמזכירה לי משהו, תכף קודם נעשה את נרים את הרגל, ככה, ונעשה מה שהיא לימדה אותנו, שהיא למדה ביוגה, לקחת את האצבעות שלנו, אם אין לכם גרביים כמו שלי, תשימו את האצבעות בין הבעונות, לעשות ממש ככה, ממש תרגיל, טוב בשביל יציבות, יציבות בעמידה ובישיבה. ואנחנו תמיד מסיימים הכל תמיד בכפיים, תודה לכם רגליים, טוב שאתם פה איתנו, תודה רבה לך. אז לא עשיתי הכל פעמיים, אבל אתם יודעים מה לעשות, אני מקווה, ותוכלו לעשות את זה בעצמכם. וכרגיל אחרי הרגל השנייה, אני מזכירת שצריך לעשות גם מסאז' מתחת לכל ציפורן עם האגודל שלי. וזה טוב נגד כאבי שיניים. וזה קורה שכולנו סובלים מדי פעם כאבי שיניים. אז כדאי לדעת את זה, במקרה וזה יקרה לכם. ולא רק בכפות הידיים, גם בכפות הרגליים. ממש מתחת לכל ציפורן רק עד המפרק הראשון של כל אצבע, ממש מעט מעט כאן, וזה עוזר. יופי לנו. אוקיי. זו נקודה חשובה, אתם יודעים לעשות פה, במיוחד ביום שאין לכם זמן לעשות את התרגילים של הצ'יקון, אם יושבים באיזשהו מקום, בכיתה, בהרצאה, לא משנה איפה, אתם יכולים תמיד ללחוץ כאן, איפה שהעמה מגיעה, ממש זה טוב ללב שלנו, טוב לכל החמשת האיברים שם, ממש לוחצים, שואפים ומשפים, עושים את זה 60 פעם עד 100 פעמים, זה נהדר, וגם בצד השני אפשר. ואתם יודעים גם כי את המקום הזה, אני גם מזכירה לכם נגד כאבי ראש וכאבים אחרים, בעיקר נגד כאב ראש, חשוב לחוץ בו חזק, וגם פה, ממש עוזר נגד כאב ראש, ואני חושב הרבה מאיתנו כבר התנסינו בזה וראינו כמה זה עוזר גם בצורה כזאת, ובכלל כל המקרים של הידיים טוב לעבור עליהם בצורה כזאת, זה יופי לנו. אוקיי חבר'ה, אז תזכירו לי אם יש עוד משהו שאני צריכה לעשות בישיבה. לא שכחתי כלום? עוד דבר אחד, ריקי את פה איתנו? אני אעשה את הגב, נכון? זה דבר שאני לא עושה בדרך כלל, רק שאת מגיעה, אני עושה את זה בשבילך.
זה כמו שאנחנו עושים את זה בעמידה, זה טוב לגב. אז אנחנו יורדים בישיבה, ממש עם גב ישר, יורדים, ואז מרפים את הגב התחתון, מרפים את הגב האמצעי, מרפים את הגב העליון, את הכתפיים, את הראש, כן, עוד למטה, ואז מעלים גם בפוריה, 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 עד למעלה. יופי. אז תעשו את זה כמה פעמים שאתם רוצים, זה גם טוב, גם בעמידה אפשר, וזה גם טוב בישיבה, נכון? יופי לנו. אז עכשיו נעמוד, ותזכירו תמיד, שלחתי לכם את התרגילים של הריאות, כי גם מזמן לא עשינו את זה, אז אולי נעשה תרגיל אחד של הריאות, אולי אפילו אני אתחיל עכשיו. מקווה שבעלי כאן לא מפריע לכם, הוא מדבר קצת בקול רם. אז נתחיל בתרגיל הרגיל שאנחנו מתחילים בו קודם. הרגליים שלנו מתוסקות ברוחב הכתפיים, הברכיים מתפלות, אנחנו כאילו יושבים על כיסא גבוה של תשתית, הכתפיים מתפלות, הקודקוד לשמיים, הסנטר פנימה, והלשון על החיך העליון. אנחנו מסובבים את האגן מצד לצד, ותופחים על הדנטיין התחתון, שזה הבטן שלנו מתחת לטבור. זה המחסן של השיע הפיזי שלנו, השיע המרפא שלנו. חשוב מאוד לתפוח לה. מהיד האחורית, אנחנו תופחים על הכליות, טוב, אני אראה לכם אותן, בואו מתחת לצלעות, זה הכליות שלנו, גם לתפוח, גם לעשות מסאז', והמינגמן בין הכליות, המינגמן זה האיבר שמביא לנו את הצ'י המולד מההורים שלנו, ועושה עוד דברים אחרים, זה חשוב מאוד, כן, להיות טובים אליו. טוב, נעלה קצת יותר למעלה עכשיו, כאן, הדנטיין האמצעי, הדנטיין האמצעי זה פה מכאן אנחנו נותנים אהבה לעולם, וגם מקבלים אהבה כשלא מצפים לה, כן, זה יופי. ופה אני ארד לשיר את השיר, ליצן קטן נחמד, רוקדים כל אחד, ליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי, אולי, אולי, אולי תרקוד איתי. ועכשיו נעלה פה למעלה לכתפיים, תרימו את העקב שתוכלו להגיע כמה שיותר רחוק, אפילו לגב העליון, ואתם תופחים פה על הכתפיים ומורידים את המתח. מאוד חשוב. אבל תמיד אני מזכירה שתגידו לכל אנשים בהיריון שאתם מכירות, מכירים, לא לעשות את התרגיל הזה, כי זה יכול גם להוריד את הבלד. לא רוצים שזה יקרה. אבל מתח ממש חשוב, כי המתח מביא מחלות. צריך להוריד את המתח, שאני אשאר בריאים וטובים והכל זה. במיוחד בזמנים אנחנו שגענו עכשיו, שאנחנו בטח במתח. אז זה גם חשוב, חשוב, חשוב להוריד את המתח בצורה כזאת. אוקיי, ואני אגבל קצת, עבדתי פה אני, על העקבים, אפשר להניח אותם על הרצפה, לעשות עם הידיים, עם חמשת האצבעות שלנו, חמשת המרידיאנים שלנו, סופי המרידיאנים, להניע, לנער אותם, וממש להרגיש את הצ'י זורם, את הדם זורם, להרגיש את הצ'י. ממש מוביל את הדם. עוד חשוב. ולפני שאני ממשיכה, אני לא רוצה לשכוח את הריאות.
אז התרגיל של הראש שאני תמיד עושה, אני מרימה ידיים למעלה ושואפת אוויר דרך האף כמובן, יורדת למטה ונושפת, כן. ואז אני מתחוממת וטופחת על הריאות שלי, אוקיי? השאיפה, נשיפה וטפיחה, שאיפה, נשיפה וטפיחה. ועכשיו מכירים אותי, אני מוסיפה תרגיל נוסף, ואני שואפת למעלה, אני גם עולה על קצות האצבעות, ולכן אני מותחת את כף הרגל שלי, אני לוחץ על האצבעות שלי, הבעונות, ומותחת את כף הרגל, וכשאני יורדת למטה חבר'ה, תנסו לשנייה אחת, זה קשה לעמוד על העקבים, אבל תנסו לשנייה אחת לעמוד על העקבים, ואז אתם עומדים על העקבים, אתם ממש מותחים את כף הרגל, הבעונות למטה, ולמעלה והעקבים למטה, זה ממש מותח את כף הרגל. אז אנחנו עושים שני תרגילים, גם תרגיל לריאות וגם תרגיל לכף הרגל. שאיפה על העקבים וטפיחה על הריאות. שאיפה על הבעונות, נשיפה על העקבים וטפיחה על הריאות. שאיפה דרך האף תמיד, נשיפה על העקבים. נשיפה על הבעונות, נשיפה על העקבים וטפיחה על הבעונות. פעם אחרונה, שאיפה על הבעונות, נשיפה על העקבים וטפיחה על הבעונות. כיף, נכון? ועוד אחד שאני כן עושה את זה כל פעם, אני לא שוכחת, אני חושבת, כל פעם זה גם אחד מהתרגילים של הריאות, וזה, שזה העץ למעשה. העץ מתנער ברוח. כמובן לא רק העץ, גם אומרים שזה הכלבלט שיוצא מהמים, הוא גם מתנער, כן. אבל בעיקר מדברים על העץ. העץ מתנער ברוח, ולא בוכה כשהוא מאבד את העלים שלו עכשיו בסתיו, העץ מאבד את העלים שנושרים עכשיו בסתיו, נכון? למה הוא לא בוכה על זה? כי הוא יודע שבאביב, האביב יגיע ויצמחו לו עלים ירוקים חדשים. ולמה זה טוב לריאות שלנו? זה תרגיל טוב לריאות? ובריאות יש את רגש הצער והכאב. וצריך לדעת להמר את זה למשהו אחר, לחמלה, למשהו אחר. אז זה שהעץ עושה את זה, אז העץ משהו פשוט מדבר אל הריאות. ריאות, תראו אותי איך שאני לא בוכה. כן, העלים שלי נושרים, אני לא בוכה. אז גם אתם, ריאות, תנסו להמר את הרגשות הלא טובים. אני צריכה קצת לשתות מים ולתן תשתו. אם אתם צמאות, צמאים, הכל טוב. יש עוד כמה תרגילים, יש שם חמישה תרגילים לריאות, אבל אני לא אעשה אותם. אלה שני התרגילים שאני הכי אוהבת. אבל אתם יודעים מה, מכיוון שאתם רואים עכשיו את כל הגוף שלי, אז בואו נעשה את הריקוד הבוהן. אתם זוכרים שאני נורא אוהבת ריקוד הבוהן. הבוהן רוקדת כאן מול הקרסול השני, והברך מעליה רוקדת גם כן, והאגן מעל הברך גם כן רוקד, איזה יופי, אפשר לשנות כיוון. זה תרגיל טוב לזרימת הדם, תרגיל שבא מתוך התרגילים של The Dragon's Way, נתיב ה... Dragon's Way, נתיב הדרכון, כן, הדרכון, כן. וזה מה שלמדתי אצל מאסטר לו, פה באמריקה, לפני שחזרתי ארצה, לפני 10 שנים חזרתי ארצה. שם למדתי אצל מירה רבינוביץ', ואצל אוהד קדם, שהוא ידיד שלי,
ועכשיו גם אצל גדי לוי גולן, מי שכמן, כבר אין לי הרבה זמן. חבר'ה, בוא נשים ידיים עכשיו עד הכליות, אפשר גם על המתניים, על הכליות יותר טוב כי זה פחות כואב בגב התחתון, אנחנו עושים סיפורים, אני אראה לכם אותי, תראו אותי גם מאחור, איך שאני עושה את זה. סיבובים של הידיים, כל אחד, הטווח שלו, שלה, וגם הצד השני. נהדר, נכון? תרגיל טוב מאוד. ואני גם אוהבת לעשות את זה עם המותניים, ובמקום רק, אתם יכולים סתם, סתם, סתם עיגולים, אבל אני עושה שמיניות. השמיניות ממש מפתלות את הגוף הרבה יותר. וזה הרגשה נהדרת. לי זה הרגשה טובה, אם אתם יכולים לעשות את זה כמובן, לא תמיד קל, ואתם משנות כיוון. ועכשיו נעשה את התרגיל. שכחתי לעשות צווארה. ידעתי, אמרת לכם, תזכיר לי. שכחתי לעשות צווארה עגול. לא תמיד אנחנו עושים את הסיבובים של הראש לפני צווארה עגול, והפעם לא עשיתי את זה. אז נעשה את זה גם בעמידה, כשאתם יכולים לשבת. צווארה עגול, שמים אצבע על הפנתר, ואחורה, למעלה, קדימה, למטה. ממש מציירים עיגול קטן עם האצבע שלנו. אפשר גם בלי האצבע, ואפשר שהעיגול יהיה יותר גדול. ובעיקר חשוב שהגב העליון יתכופף. זה תרגיל נהדר לגב העליון, וכמובן גם לצוואר וגם לאורך. אפשר לעלות בחזרה. הפוך כזה, סיבובים הפוכים. כן, אוקיי. אז זה בדרך כלל אני עושה את זה בהתחלה, וזה לגב העליון. ועכשיו לגב התחתון, שמים יד על הזנב, ויד על הדנטין התחתון, מכניסים את הזנב ומוציאים. ומוציאים, עושים ממש ריקוד כזה, כשמקפלים את הברכיים. יופי לנו, יופי לנו. ועד מצד שני, ואפשר קדימה ככה. קדימה, הצידה, אחורה, לצד שני, ושוב קדימה. לא להזיז את הטורסו, לא להזיז את הקודקוד, רק סיבובים של האגן. ממש תרגיל נהדר. בעיקר תזכרו להכניס קדימה את הזנב שלנו, מאוד חשוב. תרגיל נהדר אגב התחתון. מאוד חשוב. אתם זוכרים שעשינו גם את המסאז' פה בכף הרגל, בקרסול שלושה תרגילים לגב התחתון. אני מקווה שאתם כבר לא סובלים, או כמעט לא סובלים. יופי, וכרגיל, אני נחה. בין תרגיל לתרגיל שאני צריכה לנוח קצת. עוברת מרגל לרגל. עושה שמיניות עם כפות הידיים שלי שרופפות קצת, נחות להן. ואתם יודעים שאני גם עושה את זה, אני גם אוהבת להרים את הברך שלי. נראה אם אני אצליח היום לעשות סיבובים של הסטוק. ממש תרגיל טוב. טוב לקשיבוי משקל. כן, גם הצד השני. יופי. תחתיפו גם רגל. תרימו כמה שיותר את הברך, מי שיכול. אפשר גם להחזיק עם האצבע בקיר או באיזשהו צפה או משהו כזה. תרגיל נהדר לשיווי משקל. וגם נגד בריחת סידן, אנחנו עומדים על רגל אחת, וכל המשקל שלנו על הרגל השנייה, ולכן, על הרגל שעומדת כמובן, אני חייבת לשתות עוד קפה. נגד אוסטאופורוזיס, תרגיל נהדר. יופי לנו. אני נושמת ונהנית ככה לנוח. יופי, עשינו תרגיל הגב העליון, שזה כבר עגור,
עשינו עכשיו תרגיל לגב התחתון, ועכשיו נגיע לגב העליון. רגיל, אנחנו מרימים את המרפקים. בואו נעשה היום עם הזרת שלנו. תנו, תתכופפו, תנו לזרת, לזרתות שלנו להתנשק, ואז קחו את האגודלים אחורה, ותנו לשכמות שלנו להתנשק מאחורה. אז נשיפה קדימה, ושאיפה אחורה, והשכמות מתנשקות. אז נשיקה של הזרתות פה, נשיקה של השכמות מאחורה, וזה תרגיל נהדר לגב, לכל הגב שלנו האמצעי, נכון? ונשיפה. כל הגב מתכופף, אנחנו נשפים דרך הפה או דרך האף, שואפים תמיד דרך האף. נראה לכם אותי מהצד, שתראו שאני גם מנסה להכניס את הזנב פנימה כשאני מתכופפת, ואז הגב שלי, כן, ממש מתעגל כזה. אז אני מזכירה לכם שזה אחד התרגילים הנהדרים ש-60% מהריאות שלנו מתמלאות בחמצן, והחמצן מפוזר אחר כך, מתפזר לכל האיברים בגוף, במיוחד המוח שלנו שזקוק להמון חמצן, חבר'ה. נכון? כל תרגיל אחר, רק 30% מהריאות מתמלאות בחמצן. אז לכן התרגיל הזה נהדר, כי אנחנו מרימים את המרפקים, ולכן הצלעות שלנו מתרחבות, ויש יותר מקום לריאות שלנו להתרחב ולהתמלא בחמצן, וגם הזווית של הריאות, כך שאנחנו מתכופפים, היא זווית טובה להתמלא בחמצן. אז התרגיל נהדר. תנסו לעשות את זה כל יום ואתם יכולים. ושוב פעם תנוחו בין לבין, אם אתם זקוקים לנוח, אתם רוצים לשתות, גם אני ממש צמאה. אתם יודעים, הייתי מארבע בבוקר, אני בררה. הייתם כל הלילה אני ערה, לא ישנתי. ואמרתי שהיום אנחנו לא נעשה ממש שיעור ארוך, אז בואו נעשה עכשיו את השיעור, את התרגיל שאני הכי אוהבת, וזה האגורי. יד למעלה, יד למטה, מרימה את העקב, תועפת אוויר, 90% מהמשקל שלי על רגל אחת, ולכן זה שוב טוב נגד בריחת חמצן, בריחת... אנחנו פה שוב נותנים לשכמות שלנו להתנשק, כן, וממש מותחים את הכל, ונושפים החוצה, ונרגעים, אחד השני, האגורים, חולפים מעל הכפה, האגורים, עוברים מפנה, האגורים, עוזבים, עפים אל הדרום החם, מתי נהיה גם עד שם. האגורים, עפים, עוזבים אל הדרום החם, מתי נהיה גם עד שם. ממשיכה להתפשט, חבר'ה, חם לי, חם לי, חם לי. אז לפני שנשאל, תגידו לי אתם, אתם רוצות איזשהו תרגיל נוסף? אתם רוצים את הכוס התה או משהו אחר? טוב, ניקח את הכוס התה. יש לנו פה, נתקרב קצת יותר. נתחיל עם שני מגשים, שתי ידיים, אחד שנעבור למגש אחד. מגש אחד. אז אני נותנת, קחו חבר'ה, כספי, קחו מאחור, מהצד, מקדימה, מהצד, מאחור, מקדימה, ואז לעבור ליד השנייה, לתת תה לחברים שלי, לתפתות תה מאחור, מהצד, קדימה,
מהצד הזה, אחורה וקדימה. ולכן אני באמת אוהבת לעשות רק מגש אחד. ואתם יודעים, קוראים לזה לא רק תה, קוראים לזה תה הטיבטי, קוראים לזה זרועות הדרקון, כי זה ממש הזרועות שלי ככה עוברים. קחו תה חבר'ה, נכון, קחו תה, כמו כל הגוף שלי מתכופף. וזה נהדר, כן. והאדם שלנו עושה את התרגיל הזה, זה יופי. אנחנו עושים ממש סיבוב כזה נהדר. אחורה, קדימה, הצידה, אחורה, קדימה. יופי לנו. אוקיי, נשתות נחלי מצד בצד, עוברת. עוד איזה תרגיל אתם רוצים? בגב העליון, יש לנו עוד תרגיל ששכחנו לעשות. קודם כל, תעלו למעלה מהידיים. חזק, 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 אפשר שוב מצידה אם רוצים למצוא. ואז מרפים הכל, ידיים, ראש, כתפיים, עושים כן ולא עם הראש, ולאט לאט יורדים למטה, עד הרצפה מי שיכול. אם יש לכם לחץ דם גבוה, תרדו רק עד המותניים, תרגיל חשוב לגב. אני יורדת עד הרצפה, הברכיים שלי כפופות, מגיעה לרצפה, אני גם פונה קצת ימינה וקצת שמאלה, ואת ממש מרגישה את הדם שלי זורם בראש, ועכשיו אני מיישרת את הברכיים, מותחת את הרגליים, נושא, שמה יד על הזנב, ולאט לאט אני מתרוממת, חצייה אחרי חצייה, עד שמגיעה למעלה. איזה כיף. טוב להרפות, כן, וגם את הרגליים תרפו, כן, כן, לא עשינו את התרגיל הזה, שגם אתם יודעים של הרגליים אפשר לעשות, קודם כל נעשה את הברכיים, הברכיים, את התרגיל הזה של הברכיים ממש טוב, לעשות את זה כל יום, טוב לברכיים, לא חייבים לרדת יותר מדי למטה, רק מי שיש הברכיים טובות, אפשר רק טיפונת, אבל מי שיש ברכיים טובות יכול לרדת קצת יותר, וזה ממש שוב המשקל של הגוף שאתם בברכיים, זה שוב טוב נגד בריחת סידן. אפשר גם ככה לפתוח את הברכיים, לאחורה, ולכפות הרגליים, שוב אפשר לעשות סיבובים כאלה, בצד השני, קדימה, פלקס אנד פוינט, פלקס אנד פוינט, הרגל הזאת לא טובה לי ששברי משקל. מריאל הזאת יותר טובה. נמצא סיבובים של כף הרגל, צד אחד, צד שני, קדימה, פלקס אנד פוינט, פלקס אנד פוינט, פלקס אנד פוינט. וגם צידה, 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 צידה. ובואו נשב עכשיו. עכשיו יהיה לנו רק 3/4 עצים אותם, במקום שעה שלמה. אני מקווה שלא אכפת לכם. מחר אני טסה לאבו דאבי, ואנחנו נגיע לשם, מחר זה יום שלישי בבוקר, ונגיע לשם לאבו דאבי בצהריים, ביום רביעי בצהריים, שזה שעתיים לפני השעה של מגיע שם 12, צריכים זה 10 בבוקר, ביום רביעי. ואני לא יודעת מה אני אעשה אותו יום, בטח, באבו דאבי אנחנו הולכים לראות שם במוזיאון משהו, שמעתי שיש שם מוזיאון טוב, אבל אני אגיע למלון מתישהו, אז אני יכולה לעשות איתכם תרגול מהמלון, אז אם אתם רוצים תרגול, באיזה שעה אתם רוצים ביום רביעי, אתם רוצים בשש בערב, בשבע בערב, ואני תמיד אעשה את זה שעתיים יותר מרוחה. אם אתם רוצים את זה שש בערב, זה יהיה שמונה בערב. ואני במלון בטח יהיה בשמונה בערב, אני לא תהיה לי בעיר. אז זהו. בכלל אני קצת מודאגת להיות באבו דאבי ובדובאי, אנחנו נוסעים לדובאי מאבו דאבי במונית, כי אתם יודעים מה שקורה שם, אתם יודעים, זה קצת מסוכן לישראלים, אסור לנו להראות שאנחנו ישראלים. אנחנו נהיה רק אמריקאים, ואני מקווה שלא יהיה לנו בעיות.
אז אם אני עושה איתכם את התרגול, אני צריכה נורא להיזהר. אולי אני אדבר איתכם באנגלית. כי אני לא יודעת אם מישהו מקשיב שם. מהמלון יש לו קירות ששומעים הכל, אז אני צריכה באמת להיזהר ולא לדבר איתכם בעברית. אבל נראה, אני צריכה בשקט לדבר. רק שלא ישמעו אותנו שמדברים בעברית, כי אני לא צריכה צרות כאלה. אז נראה מה שיהיה, מה אתם חושבים. בסדר? אוקיי. אז עכשיו, בואו, תחימו יד, אתה גם לשמוע מכם מה שאתם חושבים, תחימו יד קודם כל על הלב, ועל היד השנייה, על הדנטיאל התחתון. תנשמו עמוק, תגידו תודה ליקום. תודה עם האדמה, ושכל הצי הטוב שאת נותנת לנו, ועד השמיים, לצי הטוב שאתה נותן לנו. שאיפה ונשיפה, איזה יופי לנו. ותודה לגוף שלנו היפה, הגוף שלנו שעושה את כל התרגילים האלה, תודה שאתה מחזיק מעמד כל טוב. ולכם חברים, שאתם באים לתרגל איתי, זה נהדר. תודה, תודה, תודה. זה כיף, זה כיף נהדר. אז אנחנו נפסיק את ה-recording.